היי חברים וחברות, אמיר מפיבונאצ'י טריידרס כאן, תאילנד, קופנגן, עם הסיכום היומי של שוק ההון, ניתוח טכני, אז לייק, סאבסקרייב וישארו איתי עד סוף הסרטון. כרגיל אנחנו נעבור על כל המדדים, על הספי, על הקיו, על הדאו ג'ונס, על ה-IWM, על כל המגניפיסינט 7 ועוד ועוד, אז לא ללכת לשום מקום, בינתיים רק תלחצו על הלייק, על הסאבסקרייב, ובוא נראה מה הספיי הביא לנו היום, פתח בגאפ אפ, ובגדול, המשיך תנועה צידית כל היום. בגלל זה אני תמיד אומר, צריך לעשות זום אין, זום אאוט, וככה אנחנו נקבל תמונה טובה יותר, ומדויקת יותר, לתנועת המחיר. ספיי פתח בנר הראשון של ה-65, גאפ למעלה ופשוט זז הצידה, חוסר תנועה מוחלטת. כמו בכל מהלך השבוע האחרון, שני, שלישי, רביעי, תנועה צידית, אבל זה אומר דבר אחד. הדובים? לא פה. חברים וחברות, אם אתם מחפשים את השורט הבא, אתם תשרפו. ה-QQQ, אחוז למעלה. אחרי תנועה צידית של שבועיים, ה-QQQ, הדובים לא נמצאים. הקונים נמצאים בשליטה מוחלטת, השברים נמצאים בשליטה מוחלטת. עכשיו כל האזור הזה של 429.70 יהיה אזור תמיכה מאוד מאוד חשוב. אנחנו יכולים לקחת את ה-FTI ולהגיד לו, אני רוצה תמיכות והתנגנויות קצת יותר קרוב לאזור שאנחנו נמצאים בו. והנה הוא נותן לנו, אפשר להיות אפילו קצת יותר קרובים, הכל בלחיצת כפתור אחת, והנה כל האזורי תמיכה והתנגדות עתידיים למחיר של ה-QQQ. כל האזור הזה, 429, מהתנגדות מאוד חזקה בשבועיים האחרונים, עכשיו יהפוך להיות תמיכה, מתחתיו יש לנו את האזור הצהוב, אבל בסך הכל, ה-QQQ נמצא מעל האזור הצהוב, מעל ביי סיגנל, בתוך תעלה עולה. חברים וחברות, לא לריב ולא להתווכח עם המחיר. אם אנחנו נתווכח עם המחיר, המחיר תמיד מנצח. לא משנה מה, המחיר תמיד מנצח. ה-QQQ גם פתח בגאפ אפ ופשוט זז הצידה במהלך כל היום. הדאו ג'ונס 0.4. דוג'י, תנועת מחיר מאוד מאוד צרה, אפשר להגיד אפילו חסרת יום עם חוסר תנועת מחיר. 385 עכשיו, זו התמיכה, 388, זו ההתנגדות שהדאו ג'ונס צריך לפרוץ, ואז אנחנו נראה את 390 ו-394. אם אנחנו מסתכלים על הספיי, על הקיו ועל הדאו ג'ונס, כל יום כמעט שעובר, אנחנו מקבלים מהמדדים הללו all time highs. אז למה לחפש את השורט? למה פשוט לא להצטרף למומנטום? כי בינתיים שאנחנו מחפשים את השורט, אנחנו מפספסים הרבה מאוד דברים. ותישארו איתי, כי יש לנו עוד הרבה מניות לעבור עליהם. ה-IWM לעומת כל שלושת המדדים הגדולים מראה חולשה, נאבק ולא מצליח להיכנס לתוך האזור הצהוב, עדיין נמצא מתחת לאיתות מחירה, נמצא מתחת לקו האדום, נמצא מתחת לאזור הצהוב. אנחנו צריכים שה-IWM ישמור על ה-190 כתמיכה, כי מתחת לזה יש לנו פה את ה-high של דצמבר, יש לנו את ה-lower high, C יורד של ינואר, מתחת לאזור של 190-188, יש לנו פה את הדאבל טופ הזה שיקבל תאוצה לכיוון ה-184 ואפילו לאזור ה-170 לסגור את הגאפ הזה, כי אנחנו יודעים שמעל 85-90% מכל הגאפים, זה לא שאלה של, זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי. תראו את המגניפיסינט 7, מגז 7 ETF עם 2% למעלה. חברים וחברות, השברים פה, הקונים פה, לא להתווכח איתם. אנחנו בתוך תעלה עולה, עכשיו 37, מעליו אנחנו נראה את 37.80, ואז נראה את אזור 40, גם במאגס
מגניפיסנט 7, אנחנו נמצאים מעל איתות קנייה, מעל האזור, מעל הקו הירוק, מעל האזור הצהוב. זה מה שה-FTI, זה מה שטוב בו, זה מה שמעולה בכלי הזה. זה לא אינדיקטור, זהו כלי שעוזר לנו לתרגם את שפת השוק. שפת השוק זה השפה של הנרות. מחיר, תנועת מחיר. וזה התרגומון שלנו, זה הגוגל טרנסלט שלנו, זה ה-FSD שלנו. זה לא אינדיקטור, זה כלי שעוזר לנו לקבל החלטות טובות יותר, נכונות יותר, מושכלות יותר, בכל דבר שאנחנו רוצים לסחור. בין אנחנו רוצים לסחור את הספיי, את ה-Q, את המגניפיסינט 7, את ה-SOXX, את הביטקוין, קריפטו בכלל, פורקס, שורט, לונג, דיי טריידינג, סווינג טריידינג, הכל, הכל בלחיצת כפתור אחת. ה-SOXX נמצא בתוך האזור הצהוב. מה זה אומר? האזור הצהוב זה ה-No Trading Zone, האזור שבו אנחנו פשוט מחכים או לפריצה למעלה ואז אפשר להתחיל לקחת את הלונג, או שבירה מתחת, וזה אומר שאנחנו מתחילים את הדרך למטה, אבל נכון לכרגע SOXX נראה טוב מאוד, לא נראה שהדובים פה מצליחים לעשות משהו, להפך, הם מצליחים, הם מנסים, לא מצליחים, הם מנסים, וכרגע נראה שהם די נכשלים. קרי, בדיוק כמו ה-IWM הראסל 2000, חולשה רבי, אנחנו נמצאים פה בתוך דאבל טנריו, שכל יום שעובר מקבל עוד ועוד אישור, שאנחנו הולכים לכיוון 44 ו-41.60. ביטקוין נתן לנו יום חזק אתמול, פרץ את האזור הצהוב, כמובן זה תלוי בטיימפריים שבו אנחנו סוחרים, בוא נעלה טיימפריים לאזור ה-34. עכשיו, כי זה ה-recent high, זה השיא האחרון שלנו, זה השפל האחרון, אנחנו רוצים לקחת ולהיות כמה שיותר מדויקים, והנה ה-FTI נותן לנו כל מה שאנחנו צריכים, הכל מבוסס פיבונאצ'י, אנחנו נמצאים בתוך האזור הצהוב, ומה אנחנו יודעים על האזור הצהוב? ה-No Trading Zone. עכשיו בוא נראה האם הקונים, האם השברים של הביטקוין חזקים מספיק בשביל לפרוץ קדימה, לסיים יום יומיים מעל האזור הזה, ואז יקחו אותנו חזרה לאזור 49-50. הכל בלחיצת כפתור אחת. אפשר לסחור הכל עם ה-FTI version 5. האיתריום נכנס לתוך האזור הצהוב, אחרי הרבה מאוד זמן של התנגדות, עכשיו הוא נמצא בתוך האזור הצהוב, בוא נראה המשכיות לכיוון 25 ופריצה, אני הייתי מחכה אפילו סגירה שבועית, גם בביטקוין וגם באיתריום, לראות שבאמת אנחנו יכולים לסגור מעל האזור הצהוב, ואז אנחנו יכולים להגיד שהשברים של הקריפטו חזרו. מייקרוסופט, עכשיו בוא נראה למה המאג 7 נתן לנו כמעט 3-2% למעלה היום, קודם כל תראו את מייקרוסופט, המובילה החדשה, ה-new leader של הספיי ושל ה-Q, לקחה את ההובלה מאפל, נכון לכרגע ב-2024, היא המובילה החדשה, 2% למעלה, ההזדמנות של המוכרים, ההזדמנות של הדובים הייתה, ונראה שנגמרה, הם לא הצליחו, הקונים אמרו, אנחנו פה בשביל להישאר, עכשיו אני רוצה לראות, המשכיות מעל 414 ואנחנו נראה את 430, וכן, כן, אנחנו גם נפגוש את הטרנדליין הזה כלפי מעלה, אפשר להיות קצת יותר מדויקים, אפשר ללכת ולהגיד ל-FTI, תעשה לי את הטרנדליין, אתה קווה מגמה, קצת יותר מדויק, והנה, הוא נותן לנו, כי הכל מבוסס פיבונאצ'י, לא צריכים לחשוב יותר מדי, קליק אחד, והכל, כל מה שאנחנו צריכים, כל התרגום לשפה הזאת, שפת השוק, תנועת מחיר, נרות, אנחנו חייבים ללמוד לדבר אותה, ובעזרת ה-FTI version 5, הוא עוזר לנו לתרגם את השפה לשפה שקצת יותר נוחה לנו, כי הוא אומר לנו, תשימו לב למייקרוסופט, נמצאת מעל האזור הצהוב, מעל ביי סיגנל,
בתוך תעלה עולה, מעל הקו מגמה האמצעי, אז למה לחפש שורטים? לונג? כל עוד לא הוכח אחרת. אפל נמצאת בתוך האזור הצהוב, עדיין נמצאת באזור הסכנה, כי יש לנו את השיא הזה של דצמבר, יש לנו את השיא הזה של ינואר, שיאים יורדים, ועד שלא נסגור שבוע מעל האזור הצהוב, הייתי רוצה אפילו לראות את הסגירה השבועית 194, ואז אולי אפשר להגיד שאפל יצא מכלל סכנה של הדאבל טופ הזה, עד אז, חכו עם אפל, לא בוער שום דבר, אפל נמצאת בצומת דרכים, או שהיא פורצת לכיוון ה-200-205, או שהיא הולכת לכיוון ה-170. מטה יחד עם מייקרוסופט, אלה שתי המובילות החדשות, לקחו את ההובלה מאפל, 3.3% למעלה, אנחנו נמצאים מעל ביי סיגנל, אנחנו נמצאים מעל האזור הצהוב, חברים וחברות, מטה הולכת לכיוון 530 ו-574, NVIDIA עם כמעט 2.8%, המפלצת שלא מפסיקה לרוץ קדימה, סוס דוהר. כולם שואלים אותי, מתי NVIDIA תיתן לנו את הפולבק? חברים וחברות, אנחנו חיכינו לפולבק גם ב-500 והוא לא הגיע. למה לחכות? אנחנו מפספסים את הרכבת. עדיין לא מאוחר מדי. כן, כן, עדיין לא מאוחר להיכנס ללונג על NVIDIA, וכמובן זו דעתי בלבד. בסוף היום אתם צריכים לעשות את החישוב ואת השקלול של עצמכם. מה שאני רואה זה לפי ה-FTI version 5. מה הוא אומר לנו? אנחנו נמצאים בתוך תעלה עולה, אנחנו נמצאים מעל ביי סיגנל, מעל הקו הירוק, מעל האזור הצהוב. למה לחפש את הפולבק? למה לחפש את השורט? יש לנו בסוף החודש, ב-21 לפברואר, דוחות. עד אז, לדעתי, אנחנו נראה גם 760 ו-840 על NVIDIA, ושוב פעם, כל מה שאתם שומעים, רואים, חווים, זו דעתי בלבד, סוף היום, תעשו את מה שנכון לכם, את מה שאתם רואים לנכון. נטפליקס, עוד יום של חול, או סתם עוד יום, דוג'י אחרי דוג'י, תנועה צידית, משהו פה חייב לקרות בנטפליקס. אם אנחנו נשבור את ה-555, אנחנו נראה את ה-534, מתחתיו אנחנו ניכנס לתוך האזור הצהוב, האזור הצהוב זה ה-No Trading Zone, זה האזור המסוכן, זה האזור של התמיכות וההתנגדויות הכי חשוב שיש לנו לפי ה-FTI version 5. לונג, המשכיות, רק מעל 580, ואז אנחנו נראה 610 ואפילו גם את 660. 650 על נטפליקס, אבל נכון לכרגע זהירות עם נטפליקס. אם אתם בלונג, תעקבו אחרי הקו הירוק הזה, זה הסטופלוס שלכם, 550, מתחתיו יש את 533. זה כל היופי ב-FTI, version 5, הוא פשוט עוזר לנו לקבל החלטות נכונות, מושכלות יותר, ועוזר לנו להימנע מלקבל החלטות שמונעות על פי רגש. תראו את טסלה, זה לא משנה מה אנחנו חושבים על החברה, זה לא משנה מה אנחנו חושבים על המנכ״ל, זה לא מעניין. זה לא שזה לא משנה, זה פשוט לא מעניין. אנחנו צריכים לקרוא את מה שהשוק אומר לנו. ואם קצת קשה לנו לקרוא את מה שהשוק אומר לנו, ואם אנחנו לא יודעים לקרוא כל כך טוב, או להבין כל כך טוב את השפה של השוק, את הנרות, בשביל זה פיתחתי את המתורגמן. המתורגמן הזה, מה הוא אומר? ה-FTI version 5. אנחנו נמצאים בתוך תעלה יורדת, קווי מגמה יורדים מבוססי פיבונאצ'י, אנחנו נמצאים מתחת לאזור הצהוב, אנחנו נמצאים מתחת לסל סיגנל, מתחת לקו האדום. מה זה אומר? שנכון לכרגע, אין מה לחפש לונג על טסלה. שופיפיי, כמה חיכינו! והנה זה בא. 4.4% כלפי מעלה, לקחנו היום בשופיפיי, בפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, לקחנו לונג סווינג
כי חיכינו לפריצה הזאת. דיברנו ששופיפיי לא עושה שום דבר כבר קרוב לחודש. תנועה צידית שומרת על האזור הצהוב כתמיכה. חיכינו לפריצה, חיכינו לנר הזה, והיום הוא הגיע, ומי שלא מכיר, נצא מג'רני, נלך לדיסקורד של פיבונאצ'י טריידרס. זה הדיסקורד שלנו. יש לנו רצפת מסחר באנגלית, פרימיום רום, אקסקלוסיב לאונג', אופשנס, יש לנו רצפת מסחר כמובן גם בעברית. הכל באנגלית ובעברית, כמו הערוץ הזה, הכל בעברית ובאנגלית. אין יותר תירוצים, חברים וחברות. 2024, זו השנה שלכם. תנו לי לעזור לכם. אין לכם מה להפסיד. יש לכם רק מה להרוויח. כי ברגע שאתם מצטרפים לדיסקורד, או לאחת מהתוכניות האלה של האוניברסיטה של פיבונאצ'י טריידרס, בין אם אתם תיקחו את האחד על אחד איתי לייב בזום, או אם תיכנסו לקבוצת למידה, או אם תבחרו לקחת את הקורס אונליין, או את הקורס המזורז של 120 דקות לייב איתי, או את הקורס המזורז 60 דקות מוקלט. זה לא משנה באיזו דרך אתם תבחרו, אתם את שלכם עשיתם. ברגע שאתם מצטרפים לפיבונאצ'י טריידר, וזה לא משנה באיזה דרך בחרתם, חובת ההוכחה מאותו רגע ואילך היא עליי. ואני אעשה הכל, כל שביכולתי, להפוך כל אחד ואחת מכם לסוחר, סוחרת מצליחה. 2024, זו השנה שלכם. קחו החלטה. אתם צריכים לקחת את ההחלטה, עד שלא תקבלו את ההחלטה, זה לא יעזור. קחו החלטה, תצטרפו לדיסקורד שלנו, באחריות אני אומר לכם, אתם לא תרצו לעזוב. אתם פשוט לא תרצו לעזוב. לדוגמה, אם ניקח לדוגמה, סתם פידבק מאתמול, אלה הפידבקים. כמו שאתם רואים, שירות, תמיכה, מה שנקרא עד הבית. גם בקבוצות, גם בפרטי, תצטרפו, אתם לא תצטערו על זה. אמזון ממשיכה לנוע הצידה, תנועה צידית של אמזון, אבל לדובים הייתה הזדמנות. שלישי רביעי, שני שלישי עם דוג'י. הקונים באו היום ואמרו, חכו, אנחנו רוצים לפרוץ את ה-170. ברגע שהם יפרצו את ה-170, אנחנו נראה את 180 באמזון. AMD עם נר פנימי. AMD באזור מאוד מאוד סבוך. חוסר החלטיות ב-AMD. אמנם היא מחזיקה מעל האזור הצהוב, אמנם אנחנו עדיין בתוך תעלה עולה, אבל התנועה הצידית הזאת ב-AMD, זה אומר שאנחנו צריכים לחכות. יש מצב שאם אנחנו נראה את AMD סוגרת את השבועי בתוך האזור הצהוב הזה, אז רוב הסיכויים שאנחנו נראה גם את 153, 146 וחזרה ל-133. בגלל זה אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, כל הזמן להסתכל שמאלה, מאיפה המחיר הגיע, ולהבין ממש טוב מה השוק מנסה להגיד לנו. נכון לכרגע, מה שהשוק מנסה להגיד לנו זה שאחרי הריצה המטורפת הזאת של AMD, רגיעה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד בריא גם. זה לא אומר שאנחנו צריכים להיכנס לשורט, זה לא אומר שאנחנו עכשיו צריכים גם להיכנס ללונג, אם אנחנו עדיין לא בלונג ב-AMD, סבלנות. בוא נראה איך השבוע הזה יסתיים מבחינת AMD, ושבוע הבא, יום שני, ניקח החלטות. גוגל נמצאת עדיין בתוך האזור הצהוב, גוגל מנסה לפרוץ וללכת לסגור את הגאפ הזה. הגאפ הזה זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי הוא ייסגר. אני רוצה לראות סגירה שבועית של גוגל מעל 147, ואז שבוע הבא רוב הסיכויים
שאנחנו נראה את הגאפ הזה, נסגר. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, אם כן, לייק, סאבסקרייב, ולא לשכוח להעביר את הפעמון לכל, כי אנחנו עולים ללייב כל יום, 8:30 בבוקר שעון ניו יורק, מתכונים ליום המסחר הבא, חופשה או לא, אנחנו סוחרים. עד אז, שימרו על עצמכם.